החלטת החלטות. החלטת החלטות. סתם, זה אותו דבר. מה שאני אומר, שהקבלת החלטות היא קשה, כי בכל דבר יש חיסרון. עכשיו, אם בן אדם היה מקבל את זה שבכל דבר יש חיסרון, אז הוא לא היה משנה שום דבר. לכן הוא לא צריך לרצות, לכן הוא צריך לא להתפשר על זה שבכל דבר יש חיסרון, אלא לרצות למלא את החיסרון. אבל בגלל שהוא רוצה למלא את החיסרון, אז עכשיו הוא לא מוכן לקבל את זה שבכל דבר יש חיסרון. כאילו, אם היית אומר, וואלה, לא אכפת לי, בכל דבר יש חיסרון, כאילו, מה אתה אומר? אתה אומר, אני לא יודע לבחור את זה או לבחור את זה, אז אני אומר, אני אקח פתאום, בכל דבר יש חיסרון, מה אכפת לך? אבל אם אתה תתחבר למקום שאומר, בכל דבר יש חיסרון, מה אכפת לי? אז למה לאכול? יש בזה, יש בכל מקרה יש חיסרון, למה לאזן? עכשיו, למה אתה עושה פעולות? ולא רק למה אתה עושה פעולות, למה אתה מנסה לשפר תהליכים? כי אתה מזדהה עם המחשבה שאומרת, אני רוצה שיהיה רק טוב. אם היית מוכן שיהיה גם רע בחיים שלך, אז נפתרו בעיותיך, אוקיי? אם היית אומר, אני מבחינתי שיהיה לי גם רע בחיים, לא חייב שיהיה רק טוב. מבחינתי גם רע זה טוב. אני עכשיו חותם 80% טוב, 20% רע. בוא נדבר על זה. בוא נדבר על זה. אתה חותם על אחד חלקי אינסוף רע. עכשיו בוא נדבר על זה. קודם כל זה אומר שלא קראת מספיק תכנים. עכשיו בוא נתקדם קדימה. אוקיי, כשאתה חותם על ה-1% רע הזה, הוא אומר, אני מוכן חיים 99% טוב, 1% רע מספיק לי. עכשיו אני שואל אותך שאלה, אתה מוכן 1% רע, אתה אומר, אתה חותם על זה? בלב שלם. עכשיו, כשאתה אומר בלב שלם, אתה מתכוון להגיד בלב ברירה. אין לי ברירה. אם הייתה לך 100%, 100% טוב, אתה לוקח, ואתה אומר, תשאיר לי את ה-99. תקשיב, אתה לא צריך לשקר אותי, אני אומר לך משהו. עכשיו אני נותן לך תשעי, עכשיו אני נותן לך שתי עסקאות חבילה, אחד רק טוב, אחד גם טוב גם רע, מה אתה לוקח? אם זה 99%? אני נותן לך רק טוב. לא, 99%, 100% זה לא טוב, לא, אבל לא רוצה. לא, אבל זה לא בלב שלם, כי אתה רוצה את זה בשביל משהו אחר, אתה לא רוצה את הרע, אתה אומר אני רוצה את הרע, כי הוא משרת לי משהו. מה אם 99 טוב? בן אדם, היא נגיד, מה היא אמרה? היא אמרה, רק טוב זה לא שווה. זאת אומרת שהבן אדם מוכן לקחת גם 1% של רע, לא כי הוא רוצה את הרע, כי הוא אומר כי בלעדיו לא יהיה לי טוב. נכון. הוא לא רוצה את הרע כי הוא מת על הרע, הוא אומר מה, בלי רע יש, אני רוצה להרגיש רע. לא, אתה לא רוצה להרגיש רע, אתה אומר אני לא יהיה לי רע, אני לא יכול להרגיש טוב. היה עכשיו פרק בדרדסים שנקרא יום עצבות שמח, נכון זה השם של הפרק? היה. שדרדסה בא, אמר להם, מחר זה יום עצבות, יום עצבות, אתם צריכים היום להיות עצובים. כל מה שאתם רגילים לעשות, תעשו הפוך, שתהיו עצובים, וכדי שאז תוכלו אחר כך להיות שמחים, משהו כזה. זאת אומרת, שאתה לא שמח, ודרדסה בא לא, ודרדסה בא לא מצמה יכול לעשות אותו עצוב, דרך אגב. הוא לא צריך למצוא. רגע, מה שאני בא להגיד, בן אדם שאומר, תראה, אני רוצה את העסקת חבילה של ה-99 או 100, אבל אם הייתי אומר לו, אני נותן לך את ה-99% של הטוב, אני מגדיל לך אותם ל-100 בלי לפגוע בהם. היית לוקח את ה-100 או היית אומר, לא, מה אם רע, אני רוצה גם קצת רע. אם רע לא היה נותן לך שום דבר, היית לוקח אותו? אני לא שפיר לך איזה 1% למה? בשביל לקבל משהו אחר. בשבילו, כי אתה רוצה להרגיש רע, אתה כאילו אומר, אני רוצה להרגיש רע, רוצה לסבול. יש לך כאילו את הרצון הזה? מה שאני בעצם מנסה לומר, אתה מוכן להתפשר על גם קצת רע, כי אתה אומר, טוב, אז יהיה לי גם טוב. אבל זה לא מלכתחילה, זה בדיעבד. אתה אומר, תראה, אין ברירה. אם אני אקח רק טוב, לא יהיה משמעות לטוב, אז מה עשינו? אז אני מוכן להתפשר על קצת רע. תבין, על רע הכרחי, מה שנקרא רע במיעוטו. אבל זה לא מלכתחילה. זאת אומרת, אם הייתי יכול לתת לך את ה-99% של הטוב, בלי 1% של הרע. נותן לך פתור. אתה תרגיש את אותו תחושה של טוב, בלי 1% של רע. היית אומר, לא, אבל אני רוצה גם להרגיש רע. לא. לא, יפה. זאת אומרת, שאתה לא מקבל את הרע בלב שלם. כי אם היית מקבל אותו בלב שלם, אז כבר לא היה אכפת לך אם זה 1% או 100% או 99. הבנתם מה אמרתי עכשיו? אם בן אדם היה מוכן לקבל 1% של רע, הכי קטן, רע, אבל בלב שלם, זה כבר לא היה משנה לו כמה רע הוא מרגיש. אם זה בלב שלם. אם הוא אומר, אני מוכן להרגיש רע בשביל לקבל משהו אחר, אז הוא מתחיל להגיד, רגע, אבל מה, אני צריך כל כך, אני צריך לקנות את כל הפרה בשביל כוס חלב? אני רוצה פחות.
אבל אם אתה רוצה לקנות את הפרה כי אתה רוצה פרה, אז אם הוא לא אכפת לך אם יש לך כוס חלב או לא. זאת אומרת, אם אתה אומר, אני מוכן להרגיש קצת רק כי חייבים, כי אין ברירה, אז, אז, אז אתה אומר, אבל למה אני צריך להרגיש הרבה רע? מה זה נותן לי? אבל אם אתה היית רוצה להרגיש רע כי אתה רוצה להרגיש רע, אז מה זה משנה לי אם אני מרגיש רע חצי יום, שלושת רבעי יום, מה אתה רוצה? שהלב שלם, האחוז אחד בלב שלם, ושוב פעם, 100%. אז זה שוב פעם כבר לא משנה לך אם טוב או רע. אז אין, טוב. וזה, זה טוב אחרי, זה לא טוב בתוך היחסי. שנייה. היא אומרת, אם אתה ב-100% תסכים להרגיש רע, אז עוד פעם יצאנו מהטוב והרע. אז עוד רגע, אבל מה זה עוד? אבל רגע, אז איך יכול להיות שאני אסכים רק אחוז אחד בלב שלם? נסביר את העניין. אם אתה יוצא החוצה, ששום דבר לא משנה, עכשיו מתוך המקום ששום דבר לא משנה, אתה יכול לצמצם את עצמך, ולהגיד, אני רוצה להרגיש רע, כדי להרגיש רע, לא קשור לטוב בכלל. ואני רוצה להרגיש טוב כדי להרגיש טוב, ואז נוצר לך משחק של טוב ורע. אבל זה, אם אתה, אם אתה מוכן לקבל את הרע בלב שלם. אני לא מוכן. יפה, בסדר. שזה, שזה קשור למה ש... אני לא מוכן לקבל... 50% רע. לא 50%, טיפה אחת של רע, אתה מלכתחילה מוכן לקבל אותה? אם אני נותן לך רע, ואחר כך הורג אותך, לא יוצא לך מזה שום דבר, אתה גם לוקח אותו. אז אתה לא מוכן לקבל אותו. אם אני נותן לך טוב רגע אחד, ואתה מת אחר כך, אתה מוכן לקחת? טוב. לא רוצה לך. לא, בהנחה שאומרים לך, תקשיב, ברגע האחרון של החיים, מה אתה מעדיף להרגיש, טוב או רע? לא אכפת. לא אכפת רע? לא קצת, טוב. טוב, אבל למה שאני ארגיש רע, נכון? יפה, זה אומר שאתה לא אוהב את הרע. כי אם יש, כי בנאמר אני מוכן להרגיש רע, כי אחר כך זה ייתן לי טוב. אבל אם אני לא שכח את זה. טוב על הרע זה הרבה. עכשיו, איך הגענו לזה? איך הגענו לזה מההתחלה? הגענו לזה שבכל דבר יש חיסרון. עכשיו, אם אתה מצפה לרק יתרון, אני כבר מזמן לא בשלב הזה, אני כאילו... אתה כן בשלב? אני בדיוק הפוך, אני 80% סובל, איזה 80? 90% סובל, ו10%... ככה נראה בן אדם שסובל 90%. נאמר לך, אני 90% סובל, ו10%... כל היום הראש לי מטרד במחשבות האלה. כשאני פה אני סובל, כשאני פה אני סובל, זה שבאמצע אני סובל. והתמרון שלי זה איך אני סובל פחות, קצת פחות. מה אתה? אבל רוב היום אני סובל, סובל, נאמר. סליחה, מה לסובל שהמחשבות שלך רוצות? עכשיו אני יושב פה ואני סובל. מה, מה אתה מרגיש בבטן את הסבל, אני מרגיש בעדיין את הסבל, את הלחץ הזה, את ה... זה סבל פנימי לגמרי. סבל, אני מרגיש את ה... תרדת פנימי. אני כבר כל כך מיומן בזה, כי לפני שנה וחצי זה היה אותו סיפור, רק פי 10 בחריף. היו חרדות חריפות מאוד. עכשיו. אז בשנה האחרונה כבר אין לי חרדות. עם כל התלף שעברתי, אבל עדיין אני מרגיש את זה בלחצים במינונים מסוימים, זה סבל. זה עדיין סבל, לא כמו שאני פעם, זה עדיין סבל שפוקד אותי רוב היום. בוא נתקדם, עוד פעם. מה אמרנו? אמרנו שיש אופציה להישאר עם הקונפליקט ולסבול. כן. להישאר עם הקונפליקט ולא לסבול. לבחור את אחד מהצדדים, אז לסבול או לא לסבול מאחד מהם. ואו להגיע למקום שבו אין קונפליקט בכלל. עכשיו, המקום שבו אין קונפליקט בכלל הוא אפשרי רק אם אתה תחשוב שזה שווה. אם אתה לא תבדיל בין היתרונות והחסרונות שפה ליתרונות של החסרונות שפה, אז אם זה ממש תרגיש שזה אותו דבר, אז נגמר לך הקונפליקט. עכשיו, מה שאני מנסה לומר זה כזה דבר, שאתה פה בעולם, חייב להיות לך קונפליקט, אין דרך לצאת מזה, אין אופציה, תחפש, תספר, אין אופציה, אוקיי, למה? כי בכל דבר יש פה חיסרון, עכשיו ותמיד יהיה לך איזה חיסרון כלשהו, כן. אני, היום שאני מוכר נעליים, לוקח לי בערך 1:1,000 ממה שלוקח לי פעם, כלומר היום אני סובל 1:1,000 כשאני קונה נעליים. כי המשאבים שלך פחות מוגבלים. פעם שקנו לך רק נעליים, אתה יודע שאם קונים לך את זה, לא קונים לך משהו אחר. רם שאתה קונה את הרם, אתה אומר, אם אני אקנה, אם לא ארצה את זה, אני אקנה משהו אחר. אז למה אתה סובל פחות? כי הבנתי, ממש אני זוכר שחבר שלי הסביר לי כמה זה לא משנה
דקומנר כזאת, אמר כזאת. אז הוא כבר הסביר לך? כן. ולמה חשבת על זה משנה? עברתי איזשהו תהליך שבאמת, הקדתי לי איזשהו מקום שמעתי מה זה משנה ומה זה מקומה. כי אתה, אוקיי, מה אתה רוצה להגיד? שאני עברתי תהליך, מישהו שגם כן, שהוא היה בוחר בחנות, אפילו אותו מוצר, חברה כזאת או חברה כזאת, הוא היה נכנס לסרטים ולחרדות בסופר, האם לבחור את אוסם או את לא יודעת מה חברה. ואז חקרנו את זה. עכשיו העניין, אני חושבת, גם להבין, לפני שמבינים שתמיד יש חסרונות ותמיד יהיו חסרונות, אז הבנו שבעצם זה כל הערך העצמי שלו ירד לחלוטין ברגע שהוא היה לוקח מוצר מסוים שנגיד לא היה כל כך טוב, עונה שהיא לא כל כך מוצלחת, ואז הוריד לו את כל הביטחון העצמי, את כל הערך העצמי, כאילו הוא לא שווה כלום. זה קטע עד כדי כך חרדת מוות, כאילו זה ברמה כזאת קיצונית, שאולי כדאי גם להבין את זה לפני שהם... מטמיעים את הקטע שתמיד יהיה חיסרון ותמיד אני לא אהיה מושלם, תמיד יהיה בחסרונות. אבל למה אני לא מצליח לבחור נהל כזאת, לא משנה שהוא עכשיו במקום הרבה יותר טוב, אבל עדיין, כי אני לא שווה, כי אני לא מושלם, כי אם אני אקח את הנהל הפחות טוב או מוצר הפחות טוב, ומישהו יעיר לי או לא יהיה לי נוח אפילו. הוא חווה את ההחמצה שבזה. זה ההחמצה, וגם שהוא מרגיש שהוא לא שווה בעצם, שהוא טעה, שהוא עושה משהו לא טוב. לא, זה בכל מפריע לשמה שווה, כי גם אם יעשה דברים שאף אחד לא יראה... תגיד לי, מתי תבין שבסוף זה הכל אותו דבר? מה זה לא מפריע לשמה שווה? זה בסוף אותו דבר. איך מה שלא תגיד שמפריע לך, זה בסוף מתכזז לי, אני חושב שאני לא שווה. וכל מה ש... עוד לא מבין שזה בסוף הכל אותו דבר. נגיד, ולמה זה מפריע לך? כי אתה חושב שהפסדת, אז מה אם הפסדת? כי אני חושב שהחיים שלי תמיד פחות. מה זה מפריע? כי אני חושב שאני שווה פחות. אני פחות ממלא את רצוני. מה זה להרגיש שאתה שווה? להרגיש שהכל כרצוני. אני המלך, הכל כרצוני. אם זה לא כרצוני, מה אכפת לי? כי אני מרגיש שאני לא שווה. המילה אני לא שווה זה רק לבוש של אותו דבר. זה בסוף אותו דבר. לא שייך להגיד, לא, זה לא מפריע לי, מפריע לי משהו אחר. זה בסוף אותו דבר. כל דבר שמפריע לך, בסוף זה מפריע לך אותו דבר. אתה יכול להגיד מפריע לי הפחד, אתה יכול להגיד מפריע לי הדימוי העצמי, אתה יכול להגיד מפריע לי הביטחון עצמי, אתה יכול להגיד מפריע לי קונפליקט פנימי, זה בסוף אותו דבר. זה סתם מילים שונות לקרוא אותו דבר. יש ניואנסים בהרגשה, יש להרגיש לא שווה, יש להרגיש ריק, לא מצליח. זה לא ניואנסים בהרגשה, זה ניואנסים בצורת ביטוי שלך שאתה לא מבין, שאתה לא מבין שזה אותו דבר. יש קונפליקט בינך לבין המציאות. אתה יכול להגיד, בגלל הקונפליקט אני מרגיש לא שווה, בגלל הקונפליקט אני מרגיש פחד, בגלל הקונפליקט אני מרגיש סבל, בגלל הקונפליקט אני מרגיש דיכאון, בגלל הקונפליקט... אתה יכול להלביש את זה איך שאתה רוצה. קוראים לזה בשמות אחרים, אבל בסוף, בסוף השורש זה אני חווה חוסר שלמות. זה נכון שזה השורש. אני חווה חוסר שלמות. עכשיו, עכשיו בוא ניקח את זה קדימה קצת, עכשיו זה עובד ככה, אוקיי? אז יש פה שתי הבנות. הבנה ראשונה, היא יכולה להסביר לך אחרי 35 שנות חיפוש, 38 וחצי, היא יכולה להסביר לך שבכל דבר יש חיסרון. וגם יתרון. וגם יתרון. אם בכל דבר יש חיסרון, זה אומר... שיש איזה יתרון במשהו, לא בגלל שחייב להיות משלים. אם בכל דבר יש חיסרון, זה אומר שההופכי של כל דבר יש בו יתרון. זה חיסרון מול יתרון. אם אני אומר שבכל דבר יש חיסרון, זה אומר שההיפוך שלו הוא יתרון. כי אם ההיפוך שלו לא היה יתרון, הוא לא היה חיסרון. בעצם ההגדרה של בכל דבר יש חיסרון, זה אומר שבכל דבר יש יתרון, כי בהיפוך שלו אומר שאתה יתרון. אם אני אומר שבכל דבר יש חיסרון, זאת אומרת שהמשלים שלו יהיה היתרון, ובגלל שקיים היפוך לכל דבר. עכשיו, זאת הבנה מאוד נחמדה ומעניינת. היא גורמת לכך שבתוך העולם הזה אתה לא מצפה לשלמות. אבל עדיין נשארת בעיה אחת, מה עם זה שאני רוצה שלמות. הבנתי שבכל דבר יש חיסרון, הבנתי שבכל דבר יש יתרון, וואלה, לא מצפה לשלמות. אבל מה עם זה שאני כן מצפה לשלמות? אם אתה רואה את יתרון וחיסרון, אתה רואה את החיסרון. אם אתה רואה את היתרון בחיסרון, אתה יכול במקסימום לקבל את החיסרון כ... לאהוב את החיסרון. איך אתה יכול לאהוב את החיסרון? אני מרגישה לפעמים שאני אוהבת. אז את לא אוהבת את החיסרון. את אוהבת את החיסרון בגלל היתרונות שיש בו. את לא אוהבת את החיסרון, את לא נהנית מעצם שמרגישה רע. זה לא, אני אומרת, אני עכשיו מרגישה רע, ואז יגרום... כדי ש...